כל דבר יש סדר והיגיון. ככה אתה אמרת. וגם הוספת שאם לכל דבר יש סדר והיגיון, אז לכל דבר צריכה להיות גם התחלה וסוף. כי כך הגיוני. עכשיו אני מבין למה התכוונת. Ça c'est bon. Lovers say that a friend when they thrill to romance, it means that it's so good. Ça c'est bon. So I say it to you, like the French people do. פעמיים התקשרתי. סליחה, אני במסעדה. איתני, מה הקשר דייט, מסעדה ושיחת טלפון? תגיע כבר ישר לעניין. חלק הכרחי בסיפור, אבא. וחוץ מזה, מפה זה כבר הסיפור שלי. אני רוצה לספר אותו כמו שצריך, גם עם החלקים שקרו רק בערך. יש לנו בעיה, אני אסביר לך בשכל ובזהירות ותשתדל לענות לי באותה צורה. בסדר. אתה זוכר את הטיול שטיילנו בטבע? כן, היום בבוקר. מה אמרתי הרגע? בשכל ובזהירות, בלי זמנים ובלי שמות. סליחה. אתה זוכר את הפינה שישבנו בה בסוף הטיול? כן, על הגבעה. העניין הוא ששכחנו שם משהו. מה, את הכפית של הסוכר? היינו מנהלים שיחה כזאת על כפיות. תחשוב טוב ותיזכר. תשתמש פעם אחת במוח שלך כמו שצריך. גם מוח קטן משיג תוצאות אם מפעילים אותו נכון. וכשתיזכר, אל תגיד מה זה, רק נזכרתי. נזכרתי, אני יודע על מה מדובר. סע לשם, תחפש, תמצא ותביא לי את זה. ואל תצא לשם עכשיו עם פנס. מישהו עלול לראות את האור מרחוק. תעשה את זה מחר על הבוקר, מחר. ואל תחנה במקום הרגיל, תמצא מקום אחר. תלך עוד קצת ברגל, תגיע לשם עם אור ראשון ותתחיל לחפש. ואתה יצאת לבד לגבעה?
קרה? תפסיק לצעוק! אתה לא רוצה שעוד מישהו ישמע ויבוא. תזכור שאתה פה בגלל רצח, אני עוד לא. מה חיפשת מתחת לעץ? אני רק מטייל פה. הבגדים האלה והנעליים האלה והתיק, אתה לא נראה לי מטייל. מה שלחו אותך להביא? מה אתה מחפש פה בשעה כזאת? אני רק מטייל פה, אני אמרתי לך! אולי את זה? מצאתי אותו פה, מתחת לעץ. היה מלוכלך מבוץ. ניקיתי אותו קצת. ואז ראיתי שיש פה ראשי תיבות מאחורה. לא, אלה לא ראשי תיבות שלך. ראשי תיבות של מישהו אחר. מישהו אחר שכח פה את המצית הזה ושלח אותך להביא אותו. אני לא מכיר את המצית הזאת. המצית הזה. מצית זה זכר, לא נקבה. אני עוד עלול לחשוב שאתה סתם פושע קטן שלא יודע לדבר עברית. אז של מי המצית הזה? ולמי כל כך חשוב שלא ימצאו אותו כאן? אני לא יודע על מה אתה מדבר! תפסיק לצעוק, לטובתך. אמרתי לך כבר, אתה פה בגלל רצח ואני עוד לא. של מי המצית? אתה לא יודע עם מי אתה מתעסק, אנחנו נראה לך מה זה! מי יכול להיות בהיסטוריה השיחות שלך לפני אמא, אבא ועדי? ומה יש לבחורה עם שם נחמד כמו עדי לעשות עם זבל כמוך? אז מי הרג את הזקן? הוא או אתה? נתאר לך אותו, שתיזכר. בחור מזוקן, לבוש בבגדי עבודה. אף אחד לא הרג אותו! הוא החליק ושבר את הראש על אבן, אני נשבע לך! הוא לא התחלק ושבר את הראש על אבן. אתם הרמתם את האבן מהקרקע ודפקתם לו אותה בראש. הוא הזקן, בלי שיווי משקל, הוא החליק ושבר את הראש, אנחנו רק טיילנו, לא רצינו להסתבך בצרות. גם אתמול טיילתם וגם היום אתה מטייל? ממש אוהבים את הארץ, יפה. אבל פה אתה טועה. הוא בא הנה כשהייתם פה. ואתם הרגתם אותו במכה באבן בראש, ככה. אבל הרבה יותר חזק. ואחר כך ששמתם את האבן על הראש שלו כאילו הוא נפל עליה. אבל אתם אידיוטים ושמתם אותה הפוך. ככה. עם הבוץ כלפי מעלה. רואה? תן לי לחכות? אמרתי לך אני לא אוהב לחכות. סליחה. מצאת?
לא. מי זה מדבר? אתה נשמע לי משונה. אני? יפה מאוד, למדת לא לומר שמות. חיפשת טוב? כן. מי זה מדבר? למה אתה מדבר בצורה כזאת? כי אני מת? אתה במצב רוח של בדיחות. לא תאמין מה קרה. מישהו בא הנה, מצא את זה לפניי, חיכה לי פה והרג אותי. דפק לי אבן בראש. מה קורה איתך? מי אתה? אבן בראש, בדיוק כמו שאתמול הרגנו את הזקן. הרג אותי וזרק אותי על יד האיזה שלנו בבור. מצאת או לא מצאת? זה לא זמן לבדיחות. אני שוכב פה, בתוך הבור, מחוצה באבנים. המוח שלי שפוך והפה שלי מלא אדמה ודם. מעלי הגופה והאיזה שלנו, והאיזה כבר קצת מסריחה. אז מה נשאר לי? רק בדיחות. הבנתי. מי הרג אותך? זה בחור, לא יודע איך קוראים לו. הספקתם לדבר לפני שהרג אותך? בטח. הייתה לנו יופי של שיחה. ומה אמרתם בשורה התחתונה? בשורה התחתונה הוא השאיר לך כאן את מה ששכחת. מה זה כאן? איפה בדיוק? תצטרך קצת לחפש. הוא גם מצא את האבן שדפקנו לזקן בראש. איך מצא? הוא אמר שאנחנו אידיוטים, ששמנו את ההפוך. לא כל כך הבנתי מה הוא רצה. נדמה לי שכדאי לך להגיע לכאן ומהר, לפני שהוא יודיע למשטרה, וימצאו פה גם את הטלפון שלי וגם את המצית שלך. הבאת? אתה מצית? אל תענה לי בשאלות. יש לך אקדח? נראה לך שסתום עם אקדח כמו איזה אידיוט? כל העניין הזה מגוחך, אתה הרי לא מתכוון לראות בי. תשמעו אותך בכל האזור. כבר הראיתי בבחור ששלחת בבוקר. אף אחד לא בא לבדוק. אז ירייה שנייה ישמעו בכל האזור. גם פה. בסדר. עשה את זה בשקט. בלי יריות. אתה רואה? הכל בשקט. בלי יריות. אם מישהו יראה אותנו מרחוק הוא יחשוב שאני אוהב אותך מאוד. זאת נקמה. על הזקן שהרגתם פה אתמול. אפשר לדבר? תגיד, מה אתה רוצה? אני רוצה שתמות בידיעה שמגיע לך. שתמות בידיעה שאתה אידיוט. זאת נקמה. כאן אי אפשר להרוג סתם בחור בגלל שהוא מפריע לכם להחביא גופה בבור. ולא לסיים בתוכו. למה איתני? למה להתעסק בזה ככה? תינופת זו תינופת, אבא. במיוחד אחת שרוצחת. ואז משתחררת וממשיכה להיות תינופת. אף אחד לא רוצה להוריד את הזבל, אבל אצלנו יש סדר, אבא. סדר והיגיון. מה הייתי עושה? נותן להם לברוח? הם היו עושים את זה שוב ושוב עד שהם היו ממלאים את הבור. לאנשים כמוהם לא אכפת. לאנשים כמוהם אין גבולות, סדר ובעיקר היגיון. אנשים כמוהם צריכים לסיים עמוק עמוק בתוך הבור ולא לראות יותר אור שמש. החיים פשוט לא מעניינים אותם, זה רק הרווח. ובגלל זה מקומם. בלי החמצן שהם שואבים מכולנו... אתה חושב שאם היה עובר שם ילד קטן במקומך, הוא לא היה במקרה נופל מהאלון? או אם זאת הייתה אישה בהיריון, היא לא הייתה מחליקה? אבל זהו אבא, זה נגמר. קיבלו את מה שמגיע להם. היצור היחיד שהם עוד יכולים למצוץ לו את הדם זה האיזה שמכסה אותם.
משחק מתוכנן היטב, שלא כמו בחלומות. אתה צריך לנוע, לנוע ומהר, מאש הצלפים, מאש המחשבות, מהפרשות כאב בתעלות של המוח. מניאק גדול, מי שהמציא אותו באיזה מעבדה שם בגיהנום של מנכ"ל הקומבינה. הבשר החי דומם לבסוף, כולנו